בלקוני טיווי תל אביב, אני מישקה ואנחנו כאן על הגג של סטודיו נעים עם דניאל רובין, שהולכת לבצע את... חוזר ואומר. חוזר ואומר, תהנו. הוא אומר שהוא מצטער ושהוא לא יכול להסתכל עליי יותר העיניים שלך רק עושות לי לבכות שפתיים שלך כשסגורות הפתוחות אומר שהוא מצטער ושהוא לא יכול להסתכל עליי יותר מגע שלך כואב לי וכל הגוף אל תגעי בי יותר הוא חוזר ואומר לפחות אני לא משקר הוא אומר שהוא לא זוכר מתי היה לי טוב אם היה לי טוב בכלל את אוהבת אותי חוזר ושואל עולה בי שוב פחד עולה ואוכל אומר שהוא מצטער ושהוא לא יכול להסתכל עליי יותר מבט שלך כואב לי חזק בלב אל תראי בי יותר הוא אומר וחוזר ואומר והגברות. חנוד. את רוצה להציג את הגברות? אני אשמח להציג את הגברות. מיכל אליסף כאן, התופים. רותם פרימר על הבאס. אלכס משה על הגיטרה. אז איך אספת את הגברות? האמת, יש פה גברת מחליפה. אני לא רוצה להגיד מי. אוקיי. כדי לא לעשות... זאת שהייתה הכי גרועה. זאת שהייתה הכי גרועה. אוקיי. סתם, זו לא הייתה מיכל. איך אספתי אותן? חברות טובות, ולמזלי גם מנגנות מדהים. כן, זה עוזר. אז השירים האלה, השיר הזה בעצם זה חלק מהאלבום הבא, נכון? חלק מהאלבום הבא, בהשמעת בכורה. בהשמעת בכורה עולמית. זה באמת בלקוני טבעי עולמי כזה. והשירים הקודמים היו מאוד שירים של פרידה, זה עדיין, יש פה איזושהי זווית קצת עצובה, טיפה. זהו, זה האמת, השיר האחרון. שנכתב כאילו לאלבום הקודם ונכנס לאלבום הזה בסופו של דבר, אז הוא ממש על השנייה לפני פרידה כזה, אורזת את הבית. אבל באמת רוב האלבום הבא הוא קצת יותר חיובי. אני בן אדם קצת יותר חיובי, האמת. מי מפיק את האלבום הבא? עומרי עמדו, כמו האלבום הראשון. מצוין, מדהים. איפה אנחנו יכולים למצוא אותך?
בנדקמפ, אפל מיוזיק, ספוטיפיי, פייסבוק, איפה שאפשר למצוא את כולם, לדעתי. לגמרי. דניאל רובין. תעקבו אחריה, תעקבו אחריי ואחרי בלקוני טבעי, לא אחריי באופן אישי. ותעשו לנו לייק בפייסבוק וסאבסקרייב לתרוץ יוטיוב, ואנחנו נתראה בפעם הבאה. ביי בלקוני. תודה מישקה. ייי!